היי לכולן, תודה רבה שחזרתן לצפות בסרטון בערוץ שלי. אז היום יש לי בשבילכן סרטון נוסף בסדרה שבה אני מנסה מוצרים שונים, מוזרים, מיוחדים וכיפיים, ואומרת לכם האם זה עובד או לא. כן, אז היום אנחנו הולכות לנסות ביחד מסכת זהב שהזמנתי מאיביי $2.5-$3 או משהו כזה, אני לא סגורה על המחיר. כמובן שלינק וכל מה שצריך אני אשאיר לכם בתיבת המידע. זו בעצם מסכה שמכילה קולגן והיא גם אמורה לתת גוון אחיד לאור, היא גם אמורה להכניס לחויות לאור, לעזור לעיגולים כהים מתחת לעיניים, למצק את האור ולתת לו הרגשה נעימה. קיצור, מסכה שטוענת שעושה כמעט הכל. אני מאוד סקפטית, אבל בשביל $3 החלטתי ששווה להזמין ולנסות, כי מה יכול להיות? אולי מסכה מאיביי $3, $3 יכולה להפתיע אותי. אז שנתחיל. טוב, זה לא קרה מול המצלמה עכשיו, אבל אתם לא ראיתם שאיך שפתחתי נשפח מלא. זה לא מים, זה חומר מסוים, אבל מזל ששמתי את השקית מתחת. אז ככה המסכה נראית, זה קצת נראה קריפי, והיא לא מפסיקה לטפטף פה את החומר, כי היא רוויה מאוד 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 בחומר הזה. ואפילו נקרא לי, אני לא מאמינה. טוב, יאללה, בואו נתחיל לשים אותה על הפנים שלי איכשהו. בגדול, קשה לי לדבר, אבל זה אמור להיות קצת יותר למעלה. צריך את פה פתח נורמלי לפה, אבל זה קצת קשה, אוקיי. זה מחליק לי להיות, ככה זה אמור להיות. יכול להיות שאני אצליח להחזיק את זה 20 דקות? אני לא יודעת. אני צריכה להישאר עם זה עכשיו בין רבע שעה ל-20 דקות על הפנים. ואז נוריד את זה ביחד. ביוש! 15 minutes later. טוב, אז עברה רבע שעה בערך. בואו נקלף את הדבר הזה מהפנים. ועל פי החברה, על פי מה שכתוב מאחורה בעצם, אני צריכה ככה להמשיך ולעשות טוב את הקולגן ואת החומרים שבעצם היו על המסכה. וקצת נמרח אותם על הצוואר. ולהחדיר אל תוך האור. בואו נדבר על המסקנות שלי מהמסכה הזו. האם היא שווה $3 באיביי? לא בטוחה, אני אסביר לכם למה. כאילו, שוב, כן, האור די נעים כרגע, אבל לטווח ארוך אני לא יודעת האם היא עובדת. האור כן נעים, אבל פחות ממסכות אחרות שניסיתי בעבר, שאולי לא מאיביי, אבל מסכות שכן עשו לי משהו לפנים. אז הוא נעים, אבל לא יותר מדי. אפילו כרגע קצת דביק, כי החומר עדיין לא נספג לגמרי. אבל המסכה הזו דורשת קצת התעסקות, כי היא נקרעת נורא מהר, היא מלאה, היא רוויה בחומר, אז שמוציאים אותה מהאריזה, מאוד מאוד קשה לשים אותה, וכדי לשים אותה בצורה הנכונה, לא שים את זה בישיבה כמו שאני אשים מול המצלמה, אלא בשכיבה, זה הדרך הנכונה לפי דעתי, לשכב ופשוט להניח אותה ולתת לה להיות שם. כי בישיבה בעצם כשאתם עומדות או בצורה פרונטלית כזו זה פשוט נופל כי היא נורא נורא כבדה והיא לא מצליחה להידבק מספיק לפנים ולהחזיק בדיוק במקומות שזה צריך להיות, אז כדאי לשכב כשעושים את זה ולתת לזה באמת רבע שעה 20 דקות. בכל מקרה, להחלטה שלכן, לשיקולכן, האם בא לכן לנסות ב-$3 מסכה חמודה, חביבה, שיכולה לעשות לכן משהו אולי כזה, אם יש לכן אירוע היום ובא לכן קצת שעור יותר נעים, אז אולי זה באמת פתרון טוב. זהו, זה מה שאני חושבת. אם אהבתם את הסרטון, אני כמובן אשמח שתפרגנו לי בלייקים, ואל תשכחו להירשם לערוץ וכפתור סאבסקרייב האדום שנמצא ממש כאן למטה. אם יש לכם מוצרים נוספים שאתן רוצות שאני אנסה בשבילכן, שאני אהיה שפן הניסיונות שלכן, אל תעשו לי רשום בתגובות. אוהבת המון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!